שלום, כאן גיא ירדוף. אמנם כבר דיברתי על תוסף בשם Pretty Link, אבל יש לי הרגשה שלא חיסיתי לגמרי את כל הדברים בצורה מובנת, אז אני מוסיף עליו עוד כמה מילים. קודם כל, ברגע שאתם מתקינים אותו, יש לכם פה בלוח בקרה את הקיצור שלו. פה אתם שמים את הלינק אליו אתם רוצים להגיע. למשל, אם אני אקח את הלינק של הסרטון הקודם, אני יכול לשים אותו פה. וכאן אני כותב מה שאני רוצה, למשל בדיקה, אוקיי? אני לא אעשה את זה, פה אני אלך בדרך הארוכה, למרות שזה אותו דבר. Pretty Link, Add New Link. שוב, אני אדביק פה את הלינק, נרשום פה בדיקה, ולחץ על Create. אוקיי, הנוצר, פה יש לנו את הלינק. שימו לב, כשאתם מוסיפים מילה בעברית, המילה מופיעה משמאל ללינק, ולא מזיעה מצד ימין, כמו באנגלית. תאריך יצירה, שעה, כמה לחצו, כמובן שכרגע אפס. לאן זה מגיע? החץ הראשון זה ללינק שיצרתם, החץ השני זה למקור, לטארגט, ויזי טארגט. יש לכם פה אפשרות לערוך את זה, למשל אני אחליף עכשיו במקום בדיקה, אני אכתוב פה, טסט, והתחלף לטסט. יש פה אפשרות לעשות ריסט לקאונטר, כמובן למחוק, טוויטר ואימייל, היטס זה לראות את כמה קליקים עשו, אותו דבר שאתם יכולים להיכנס לפה, וכמובן למחוק אותו אם אתם לא צריכים אותו יותר, או שעשיתם טעות אישי ואתם לא יודע מה. למשל טעות נפוצה, שבין המילים אחרי הסלש עושים רווח. אסור לעשות רווח, אתם רוצים שיהיה איזשהו רווח, תשימו מקף, אבל לא רווח, לא ספייס, כי זה לא יעבוד. ואז סתם, לא תבינו בהתחלה אולי למה, עכשיו אתם כן תדעו למה, אבל בלי רווחים, או מילים צמודות, או עם מקפים ביניהן. אז אנחנו נמחוק את זה עכשיו, כי אני לא צריך אותו, וסיימנו עם הפריטי לינק. התוסף השני שאני רוצה לדבר עליו, Contact Form 7, זה בעצם טופס יצירת קשר. אני אלך לתוסף חדש, נכתוב פה, אם הוא כבר זוכר אותי, Contact Form 7. זה תוסף שהוא גם כן עוברת, זה מראה לכם שיש לו הרבה מאוד משתמשים, גם בישראל, יש לו 1 מיליון התקנות, פלוס יותר מ-1 מיליון התקנות, 4.5 כוכבים, 1045 reviews כאלה. בואו נסתכל על פרטים נוספים. עודכן לאחרונה לפני חודשיים, תואם לגרסת הוורדפרס האחרונה, וכמו שאמרתי פה יש לכם את הפירוט, 828 אנשים נותנים לזה 5 כוכבים. זה בהחלט מצב טוב, נתקין אותו, הוא מתקין הפעלה, אוקיי? ואז יש לנו פה מופיע כאן בצור קשר, והנה הקוד שהוא בעצם זה שיוצר לנו את הטופס. אנחנו ניצור עמוד חדש, תחת זה בדף חדש. יש לכם עורך ויזואלי ועורך טקסט, אתם צריכים להיות בעורך טקסט. עורך ויזואלי זה כשאתם מקלידים טקסט באופן מפתיע. נעשה פה טופס יצירת קשר, פרסום, נלך לראות את העמודה שיצרנו, והנה טופס יצירת קשר, השם שלך, חובה, האימייל שלך, חובה, הנושא וההודעה שלך, ושלח. פשוט וקל. אני כרגע אמחק אותו כי אני לא צריך. מחיקה, פח, למחוק לצמיתות, ונפרד ממנו. עכשיו יש לנו דברים נוספים. יש לנו פה הוספה, זה בעצם טופס חדש נוסף, ויש לנו פה בעריכה, או שכפול אגב, אתם עושים אותו טופס למקום אחר. פה אפשר להחליף את הטקסט הזה, שמופיע בו בדיפולט לטקסט אחר. צריכים להכניס פה כל אחד מהדברים האלה, אימייל, כתובת URL, טלפון וכו' וכו'. לכל אחד יש את ההנחיות שלו איך לעשות, ויש פה שאלות נפוצות ותמיכה, ותיעוד גם. יש לנו כאן אימייל, שתראו פה, יש לי את האימייל לא נכון, אז אני משנה אותו לאימייל הנכון, ועושה שמירה. אחרת אני לא אקבל את ההודעות לאימייל הנכון, נורא חשוב לבדוק את זה. הודעות.
כאשר יש גולה שולח לכם הודעה, הוא מקבל הודעה, ההודעה נשלחה, אם היא נשלחה כמובן. אפשר להחליף את הטקסט הזה. אנו מודים לך על ששלחת ההודעה, או לך, כן? אנו נחזור אליך בהקדם, לא יודע מה. הראה שגיאה בשליחת הודעה. אנו מצטערים מאוד, אך נראה שהראה שגיאה בשליחת הודעה, ואנה שלח בשנית, או לא יודע מה. כל אחד מהדברים אתם יכולים לשנות, וכמובן לעשות שמירה בסוף. הגדרות נוספות זה רק למי שכבר קצת יותר מבין, יש פה להוסיף קודים, יש פה גם את הפרטים, זה אני לא אכנס לזה כרגע. באינטגרציות זה מה שראינו קודם, לגבי שפת אימייל, URL וכו וכו, וקפצ'ה. קפצ'ה צריך API key, ואז יש אפשר להוסיף גם קפצ'ה. אני אישית לא ממליץ על קפצ'ה, כי זה גורם לאנשים לא לכתוב לנו. אנחנו רוצים שהם יכתבו לנו, רוצים שתהיה לנו אינטראקציה עם האנשים שגולשים באתר שלנו. זהו עם Contact Form 7. תכתבו Contact Form 7, תגיעו לגרסה העברית שלו, הכל בסדר. התוסף הבא שנדבר עליו קשור לגוגל, Google Analytics, וזה בעצם נותן לנו את המידע כמה מבקרים, איפה מבקרים יותר, איפה נשארים יותר זמן, איפה נשארים פחות זמן, ועל ידי זה בעצם אנחנו יודעים מה אנחנו צריכים לקדם, מה צריך לוותר, מה צריך להעיף, ואיפה לשים את הדברים החשובים, באיזה עמודים. ואז זה הופך את האתר שלנו ליותר יעיל. וככל שהוא יותר יעיל, גם הגולשים יותר נשארים בו, וככה גם הקידום אתרים שלנו עולה. זה אחד הדברים המאוד מאוד חשובים, לדעת מה קורה מבחינה סטטיסטית באתר שלך, או שלך. כמה זמן נמצאים בכל עמוד, באיזה עמודים יותר, וכן הלאה וכן הלאה. אז אני עכשיו, היה לי תוסף ששתמשתי בו בעבר, ראיתי שהוא כבר לא מעודכן, חיפשתי ומצאתי תוסף אחר, ואז ראיתי שגם הוא לא יודע מה מוצלח, אז אנחנו עכשיו נחפש ביחד, ואני מאוד שמח לעשות את זה איתכם ביחד, תוסף של גוגל אנליטיקס. בואו נראה מה נותן לנו בעברית, גוגל. ננסה. טוב, זה אנחנו לא רוצים. בואו נחפש באנגלית. טוב, זה רחב מדי, מה שנקרא, אנליטיקס. אוקיי, יש לנו פה שני תוספים, שלושה תוספים, שהם מתורגמים לעברית. יכולים לראות שזה 600 אלף התקנות, 90 אלף התקנות, 700 התקנות. זה עודכן לפני שבועיים, תואם לגרסה הנוכחית, עודכן לפני חודש תואם לגרסה הנוכחית. וזה עודכן לפני שלושה חודשים, כולם תואמים לגרסה הנוכחית. בוא נראה מה עוד יש עליהם. כאשר אני לא בטוח שאני רוצה להתקין תוסף, אז אני פותח אותו בטאב חדש. 16 דירוגים. מישהו גם תרם? אוקיי, לא יודע מדי מידע. בוא נראה את זה של ה-600 אלף התקנות. שלושים ושלושה מרוצים מתוך 46. איזה מידע נוסף הוא נותן לנו? טוב, זה לא מה שרצינו. נראה לי שאנחנו נלך על זה של 600 אלף. ככה על פניו אני רואה שזה מחיר בהתקנות. חוכמת האמונים. בוא נראה מה הוא. נתקין אותו. נפעיל אותו ובוא נראה מה אנחנו עושים אחר כך. קודם כל, שיהיה ברור שגוגל אנליטיקס מצריך חשבון גוגל. בואו נראה איפה הוא נמצא, בכלים, בהגדרות, הנה גוגל אנליטיקס. בדרך כלל זה או בכלים או בהגדרות או בתפריט הראשי. לא נחמד לי. אוקיי, זה מספר, זה ה-UA, זה אומר שזה מספר של גוגל. בואו נראה, אני זוכר אם יש לי חשבון אנליטיקס פה. אנליטיקס. אם אין, אז נפתח וזה יהיה מצוין. אוקיי. אין. Sign up. Website. Tracking mode. Method. Account name. Setting up your website name. זה לא מה שהם רוצים. זה מה שהם רוצים.
פשוט יותר קל לעשות את זה ככה. אוקיי, פה זה מה שהם רוצים זה, אבל בלי ה-HTTP, כי זה כבר קיים. Industry category. Finance. לא United States. אנחנו רוצים ישראל. ראיתי ג'ורדן. ג'פן, ג'מייקה, איטלי, ישראל. Data you collect, process and store using Google. אני... זה recommended נראה לי בשבילהם. Get tracking ID. I accept. כמובן אין לנו ברירה. הנה, UA. שמונה שמונה, זה כמובן אני אסתיר אחר כך. והגדרות נשמרו. זה בעצם כל מה שהייתי צריך לעשות פה. עכשיו אם אני אלך לחשבון, רגע, לא זה. עכשיו אין כרגע שום דבר. אתם רואים, לכן הקו הזה ישר, 0 ו-0 ו-0, הכל 0. אבל עם הזמן זה יתמלא, ואז יהיה לי בעצם הרבה מאוד מידע על האתר. זהו, זה היה נורא מאוד פשוט. ככה אנחנו מתקינים Google Analytics. כולל פתיחת חשבון, ראיתם שתי דקות. פתיחת חשבון, התקנה, ומדי פעם אני צריך לבקר פה, בוא נגיד, אחרי חודש, חודשיים, מקסימום שלושה, אתם חייבים להתחיל להיות פה באופן קבוע. תלוי באתר, אבל בין נגיד שבין פעם, פעמיים בשבוע, לבין פעם בחודש. זה תלוי שוב, תלוי באתר, תלוי בתדירות מבקרים שיש לכם. ככל שיש לכם יותר מבקרים באתר, אתם צריכים יותר לבקר Google Analytics, לראות מה קורה באתר שלכם. להתראות, גיא הרדוף.